שיעור תנ״ך אחרון לשנת תשע"ד, בעזרת השם נמשיך גם בשנה הבאה ללמוד בדברי נבואה שנצרכו לדורות ומלמדים אותנו איך נכון להסתכל על המציאות שלנו דרך מבטים נבואיים, בעזרת השם. אנחנו הגענו בלימוד שלנו ל עזרא פרק ט, כן. אז בואו נראה את עזרא פרק ט, ויוד נקרא קצת, ואז ננסה קצת להבין מי נגד מי ומה נגד מה. ובכן, עזרא, אני מזכיר רק לכולם את המסגרת, עזרא יוצא לירושלים מנהר אהבה, אהבה או אהבה, איך קוראים לזה? אהבה, בבב אבל, יוצא ביוד ב' ניסן, לא סתם יוצא ביוד ב' ניסן, הזכרנו בעצם מנסה לדמות את או את יציאת מצרים, שתהיה יומיים אחר כך, או אולי אפילו יותר קרוב את חציית הירדן על ידי יהושע, ביוד ב' וניסן זה היה, יוצא לדרך, דרך שאמורה לקחת שלושה שבועות, לוקחת לו הרבה יותר, וזה לא במקרה, זה לא בטעות, אלא זה בעצם המסע לארץ ישראל, הוא מסע גם מסע תודעתי. הוא עובר במקומות שונים, כל מקום הוא חונה, כל מקום שואלים אותו, כל מקום הוא מדבר, כל מקום הוא נושא נאום, כל מקום הוא כונס את האנשים. מין איזה ניסיון גדול מאוד ליצור תנועה רחבה יותר של עלייה, ועזרא מכוון את הגעתו לירושלים, מכוון אותה למגיע בראש חודש אב, שוב פעם מתמהמה עד ג' באב, ובג' באב, לפי הטענה שאנחנו טענו, בעצם התחיל חג המקדש. חג המקדש היה שבוע ימים, והסתיים בתשעה באב, שנהפך על פי נבואת זכריה לששון ולשמחה, והאמת והשלום אהבו, נהפך מחורבן ליום טוב. זה קרה, זה מה שקרה עד עכשיו. עכשיו, אמרנו שעזרא קיבל מינוי או אישור מהמלך, מדריווש, להוסיף על כל מה שהיה לפניו, בעיקר להוסיף מינוי של שופטים ודיינים, להקמת מערכת משפט, כשיש למערכת הזאת גם גיבוי של אנישה. זאת אומרת, הוא יכול לקנוס, הוא יכול לאסור, הוא יכול אפילו להוציא להורג אם הוא רוצה, על פי רשות המלך. ולכן, בעצם מה שהעזרא עושה בתקופה הקרובה, הוא מקים בתי דין שילמדו תורה את העם, והדבר הזה לוקח בערך חצי שנה. פרק ט' פסוק א' מדלג אותנו מתשעה באב, אנחנו מגיעים לחודש כסלב, בסדר? בירושלים, ואז קורה שם איזה משהו מפתיע, שטיפה דיברנו עליו, בוא נראה אותו מההתחלה יפה. וככלות אלה ניגשו אליי השרים למור, לא נבדלו העם ישראל והכהנים והלווים מעמי הארצות, כתואבותיהם, לכנעני, החיטי, הפריזי, היבוסי, העמוני, המואבי, המצרי והאמורי. כי נשאו מבנותיהם להם ולבניהם, והתערבו זרע הקודש בעמי הארצות, ויד השרים והסגנים הייתה במעל הזה ראשונה. וכשמעי את הדבר הזה, קראתי את בגדי ומעילי, ואמרתה משיער ראשי וזקני, וישבה משומם, ואליי יאספו כל חרד בדברי אלוהי ישראל, על מעל הגולה, ואני יושב משומם עד למנחת הערב. אני רוצה שנעשה טיפה להבין מה שקורה כאן. כלומר, עוברת חצי שנה, ופתאום מה מגלים? שכולם נשואים לגויות. ולא תגידו בצד, בפינה, יד הסגנים והשרים, הייתה במעל ראשונה, אנחנו ראינו בנבואת זכריה שיהושע הכהן הגדול, הבן שלא נשוי לגוי. אז א', איך זה קרה? איך הדבר הזה התרחש? וב', אם זה קרה, הדבר כזה, אז איך לא שמים לב? איך עזרא לא רואה את זה מיד על ההתחלה? זה נראה שעזרא בעצמו מופתע, זה נראה שגם הם בעצמם, האנשים, הם בעצמם כאילו גילו את זה עכשיו. אז נדמה לי שכבר נתנו את ליבנו בפעם הקודמת על העניין הזה, האופן שבו זה קרה, דבר מאוד מאוד מעניין, איזה מין הידרדרות איטית, כלומר, ברגע שהיו 18 שנים, שהכל היה תקוע, אז מטבע הדברים אנשים הלכו והתפזרו להם, כל אחד למקומו ותחת תאנתו, והם מכירים איזה גויה, ולאט לאט היא פה ושם, והיא לומדת את הדברים, והיא נכנסת לבית, והיא בסופו של דבר, באורח החיים שלה מתנהגת כיהודייה גמורה. היא רק דבר אחד לא עשתה, לא עברה גיור כהלכה. צריך להגיד, לא נגיד להוסיף את המילים כהלכה. לא היה גיור, חוץ שאפילו טבלה במקווה, אבל לא היה בית דין, לא היה קבלת מלכות שמיים, לא היה את כל הדברים האלו, ואז יש כאן איזה מצב מאוד מעניין של נשים, נשים גויות רבות מאוד, כולם בתוך הדבר הזה, שגם מתנהגות כיהודיות, אבל הן לא יהודיות. הבנים גויים. זה מחבר אותנו למה שאז דיברנו על נשות סן ניקננדרו. ניקנדרו. ניקנדרו.
ניקן. כן, מה אתה רוצה להגיד? קודם כל אנחנו מכירים את המושג גיור עוד מרות, זה לא משהו חדש. זה לא אומר גיור כהלכה. זה לא רות, כי אני קיבלה על עצמה להצטרף לעם ישראל. עמך אבי ואלוהי אלוהי. זה יכול לומר כמו שאנשים פה קיבלו על עצמו של דבר. אבל... תפילה, אבל זה לא מעכב. מה? אז זאת תפילה. תפילה לא מעכב. אם הלכה נגיד כבוד לניזתה, היא לא תבלה כאילו זה גיורה. נו. אני לא יודע, לא, אני לא, לא מכיר בזה. זה כאילו אומר, זה בטוח. עם השיח ההלכתי. אני חושב שהוא קיים, כלומר, גם יש לנו כמה מקורות, גם מירות, גם העובדה שבימי שלמה ודוד לא קיבלו גירים, בגלל שזה היה כאילו, זה הצטרפות להצלחה. אתה רואה שכן היה פרמטרים הלכתיים. דווקא סוגיית הגירות היא סוגיה ידועה, כי כל עם ישראל בעצמם הם סוג של גירים ממעמד הר סיני. אז זו סוגיה שהייתה, בגלל דוד המלך, הייתה נוכחת וצפה ועולה, שזה ברור שחייב תהליך מסודר של גירות מצד אחד. מצד שני, אני מסכים איתך לגמרי, שזאת הפעם הראשונה, כלומר, אם אני מנסה להבין איך נוצרה... מה? כלומר, מה את מוצאת בת פרעה, אין על זה דיון. אין על זה דיון אחר, כן, הרמב"ם אומר ש... את כולם מוגיר. אני מסכים איתך לגמרי, אני חושב שזה חלק מהסבר התופעה הרחבה, שזאת הפעם הראשונה שדיון כזה עולה בסדר גודל לאומי. כלומר, עד אז, עם ישראל לא נתקל בכזאת בעיה. כולם היו יהודים, כאן בארץ ישראל, פה בא מלך, לקח נשים גויות, כי זה היה כאילו שיקולים ממלכתיים, והוא גייר אותם, אבל זה לא נגע ליחיד. או שאנשים היו עובדים עבודה זרה והם נעלמים, אבל לא היה כזאת תופעה. וזאת הפעם הראשונה שאנחנו כאומה צריכים מתמודדים עם הדבר הזה, ולכן אולי גם מכאן נעבה הטעות, כלומר, בדיוק גם מה שאתה אומר, בסך הכל זה בסדר, ומתנהגות כמו יהודיות, מדליקות נרות שבת, נו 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 נו, וכל זה, ומעולם לא היה, אין ניסיון הלכתי קודם בדבר הזה, בסוג סוגיה כזאת. כן, יכול להיות, יכול להיות. זה יכול להיות, למרות שעוד פעם, התורה דווקא מצווה על זהירות, נשים נוכריות, דווקא בכניסה לארץ. אני אומר, גם אם האתוס היה קיים לפני כן, הרעיון היה קיים לפני כן, אבל אנחנו לא התמודדנו איתו כל כך. אנחנו מיד נראה, המדרש שנלמד אותו היום, זורק אותנו לשיטים. כלומר, הפעם האחרונה שנתקלנו בבעיה לאומית כזאת, הייתה אז בשיטים, ששם זה גם כן היה ניסיון התבוללות. כזה, כאילו, בעצם זרמיה בן סלו הציף את הבעיה למשה רבנו, אבל בעצם למה לא? למה לא? המדרש אומר, ולא בני אב אחד אנחנו, לא, מואבי, אנחנו זה, אברהם, לא, אנחנו מגיעים לאותה נקודה, מניין ההבדלה הזאת, בת יתרו מי יתירה לך, כן? כמובן, מה זה מי יתירה? זו שאלה שלא במקומה, אבל זאת אומרת, בת יתרו, קודם כל, משה התחתן איתה לפני מתן תורה, ודבר שני, היא התגיירה, אז זאת התגיירה, וזאת לא, זה בדיוק כאילו הטלת ספק לגבי גוף הגיור, אבל זה היה אז, ומאז לא כל כך נצרחנו לעניין הזה. ועכשיו בעצם צפה ועולה מחדש סוגיית הגיור, דרך אגב, בדיוק בדומה לתקופתנו. אנחנו היום מתמודדים, אני כרגע מתעלם שנייה מכל העניינים הפוליטיים וכל המאבקים וכל הרפש והבוץ שזורקים אחד על השני. אני כרגע מדבר על פחת הסוגיה הלאומית. מעולם, ב-2000 שנים האחרונות, עם ישראל לא היה צריך להתמודד עם כמות כזאת גדולה של אנשים שיש לגביהם ספק בזהות היהודית שלהם. בין אם זה זרע ישראל שאבא שלו היה יהודי או סבא שלו היה יהודי, או בין אם זה כאלה שהצטרפו, לא, לא. והניסיון להתמודד עם הבעיה שלנו, בכלים שבהם התמודדת עם הגר הבודד שהגיע להתגייר בעיירה, הניסיון הזה הוא לא קורה נכון, אני חושב, את המפה הלאומית. ודאי, דברים צריכים לעשות בירת שמיים וכו' וכו', אבל אי אפשר להתעלם גם מהעובדה שאנחנו נמצאים במציאות שונה לגמרי. מעולם לא היה פה 300 אלף אנשים שהם, זה המעמד האישי שלהם וכו'. או, זאת השאלה שאנחנו ננסה להתמודד איתה היום. זאת השאלה המרכזית. כלומר, אם נכונים דברינו, שבסך הכל מדובר כאן על מין טעות כזאת, שהם לא גיורים כהלכה, ולכן יד השרים והסגנים, וזו תופעה רחבה שחותכת את כולם, אז למה עזרא לא מקים פשוט מאוד בתי דין לגיור
ומגייר את כולם. ואנחנו, אני חושב שיש לדבר הזה אולי אפילו רמז שביקשו את זה ממנו. בואו נקרא טיפת הפסוקים ואז תראו. כן, כן, משהו שעזרה... יפה, אומר... נכון. ומדובר, יש פה כבר ילדים, יש פה כבר משפחות, זה לא דבר כזה פשוט. בואו נראה את הפסוקים. משהו שעזרה מתפוצץ מהדבר הזה, ו... אז בואו נראה. פסוק ד', פרק ט', פסוק ד', אני מבקש מכם, תוך כדי שאני קורא, תראו כמה פסוקים עזרה שוטל ממקומות אחרים בתנ״ך, כדי לבטא את החומרה שהוא רואה את הדבר. מי שרואה פסוק ממקום אחר בתנ״ך, שילחץ על הפעמון. ואליי יאספו כל חרד בדברי אלוהי ישראל, על מה? על הגולה. כן? ואני יושב משומם עד למנחת הערב. ובמנחת הערב קמתי מתעניתי ובקורי בגדי ומעילי ואכל ברכיי ואפרסה כפיי על אדוני אלוהי. ואומרה אלוהי, בושתי ונחרמתי להרים אלוהי פני אליך. כי עוונותינו רבו למעל הראש ואשמתנו גדלה עד לשמיים. מימי אבותינו אנחנו באשמה גדולה. עד היום הזה. ובעוונותינו ניתנו אנחנו מלאכנו קננו ביד מלכי הארצות בחרב, בשבי, בביזה ובבושת פנים כהיום הזה. ועתה, כמעט רגע, הייתה תחינה מת אדוני אלוהינו להשאיר לנו פלטה ולתת לנו יתד במקום קודשו להעיר עינינו אלוהינו ולתיתנו מחיה מעט בעבדותינו. כי עבדים אנחנו. ובעבדותינו לא עזבנו אלוהינו, כן? אנחנו עדיין תחת שלטון פרס. ויעת עלינו חסד לפני, זה פסוקים שגם לקוחים מדניאל, לפני מלכי פרס. לתת לנו מחיה לרומם את בית אלוהינו, להעמיד את חורבותיו, ולתת לנו גדר ביהודה ובירושלים. כן? כל המטרה של התכלית הלאומית בבית שני זה כדי לרומם את המקדש. ככה הרב סולובייצ'יק מסביר את ההבדל בין קדושה הראשונה שבטלה לבין קדושה שנייה שלא בטלה. נכון? קדושה הראשונה, קדושת יהושע, קדושת הארץ, כמו שזה על פי כיבוש, אז כשבטל הכיבוש בטלה הקדושה. וקדושה שנייה לא בטלה. אז הרב סולובייצ'יק מסביר שאצל יהושע בן נון זה היה כיבוש. המטרה הייתה לנחול את הארץ. מילא ברגע שגלינו מן הארץ, אז זה פסק. אבל אצל תקופת עזרא לא הייתה כאילו מטרה להקים מדינה. הייתה מטרה לבנות בית המקדש, וכל הדברים האחרים שימשו לצורך זה. ומכיוון שיש לנו כלל שקדושת המקדש לא בטלה, ממילא גם קדושת הארץ הנגזרת מקדושת המקדש גם היא אינה בטלה. כך הוא מסביר. זה על פי הפסוק הזה. ואתה מה נאמר אלוהינו? אחרי זאת כי עזבנו מצוותיך. אשר ציווית ביד עבדיך הנביאים לאמור הארץ אשר אתם באים לרשתה ארץ נידי בנידת עמי הארצות בתועבותיהם אשר מילואה מפה אל פה בתומתם. ואתה בנותיכם אל תיתנו לבניהם ובנותיהם אל תיסו לבניכם ולא תדרשו שלומם וטובתם עד עולם. זה פסוק של לקוח מאיפה? עמון ומואב. עכשיו, עמון ומואב כבר לא פה. כלומר, זה לא מדובר פה על עמון ומואב. פה מדובר על גויים אחרים שמתחתנו בהם, אבל עזרה... כן, כן, ואם פה עמים שכנעני, חיתי, פריזי, ועושים מזמן, אני כבר לא פה. אבל מבחינת, לכן הוא רוצה להעצים, הוא אומר, אל תגע, הם כאילו, באו, אומרים לו, תשמע, אנחנו, אני ראה לנו שום דבר. והוא כדי להעצים את הבעיה, אומר להם, זה כמו עמונים אוהבי, זה. כן? אז לכן הוא מביא את הפסוק הזה, למען תחזקו ואכלתם את טוב הארץ. מאיפה מופיע המילה טוב הארץ? איפה במרגלים? איפה ביהושע? שם זה מעבור הארץ. איפה? שם זה חלב הארץ, ויכלו את חלב הארץ. איפה טוב הארץ המרגלים? ויתנה לכם את טוב ארץ מצרים ויכלו את חלב הארץ. טוב ארץ מצרים וחלב... איפה כתוב במילה טוב הארץ? צמד המילים. זה לא סתם, אני אומר, ההקשרים הם מדויקים. זה דווקא, אתם אמורים להכיר את הפרק הזה. הפרק, פרק א' בספר ישעיהו, שאנחנו קוראים אותו בחזון, כן? אם טובו ושמעתם, טוב הארץ תאכלו, ואם תמענו ומריתם, חרב תאכלו, כפי אדוני דיבר. טוב הארץ זה משם, מההפטרה של איכה, של החורבן. לא סתם משתמש במילים האלו. והורשתם לבניכם עד עולם. ואחרי כל הבא עלינו במעשינו הרעים ובאשמתנו הגדולה, כי אתה אלוהינו חסכת למטה מעווננו ונתת לנו פלטה כזאת, הנשוב להפר מצוותיך ולהתחתן בעמי התועבות האלו, הלא תענף בנו עד כלל, כן, המילה תענף כמובן היא לקוחה מהכללות, לאין שארית ופלטה. אדוני אלוהי ישראל צדיק אתה, כי נשארנו פלטה כהיום הזה, איננו לפניך באשמתנו, כי אין לעמוד לפניך הזאת. כל התפילה אותי עזרה עושה,
הוא מנסה להעביר להם את החומרה של המעשים שלהם. כלומר... למה? כן. אני חושב שזה, ומיד נראה את הפרק במלאכי, זה מחזק את התזה שלי. כלומר, אם הכל כל כך ברור, אז למה צריך לדבר כל כך הרבה? אם פשוט באים, אתה פותח דלת של יהודי, רואה גויה, עובדת עבודה זרה, עושה ככה, יש לה בודה פה זה, אז מה צריך לדבר כל כך הרבה? הכל ברור, מה לוקח חצי שנה לעזרה לקנות את זה? מה לוקח להם להביא, אוי, תקשיב, גילינו עכשיו אחרי חצי שנה. מיד הסגנים והשרים הייתה במה הראשונה, זה לא זה בשולי החברה. מה לוקח כל כך הרבה זמן לשים? אני חושב שמה שעזרה עושה, זה הוא אומר להם כמשל, תדעו לכם, אנחנו מיד נראה את זה במלאכי, מלאכי הוא עזרה. כל העבודה, כל מה שאתם עושים, כל הקורבנות שאתם מקריבים, הכל תועבה, הכל עבודה, כמו עבודה זרה, הכל טמא, הכל נגוע, הכל מקולקל, כי אתם בעצם גויים, כאילו מולידים ילדים גויים. ואנשים שלכם הגויות עם כיסוי ראש, והילדים שלכם גויים עם פאות, הולכים לתלמוד תורה, כמו שהרב עובדיה אומר, אחמד, מוסטפה, וזה יהודים. אז כאן זה מקרה הפוך. אברהם עלה, הרש עלה, לא יודע, כל זה, והוא גוי. וכל הדברים האלו. ואני חושב שהוא מנסה להעביר להם את החומה של המעשים. וכי התפלל עזרה, פרק י' וכי התוודתו בוכה ומתנפל לפני בית האלוהים, נקבצו אליו מישראל קהל רב מאוד, אנשים ונשים וילדים, כי בכו העם הרבה בכי. עכשיו תראו את הפסוק הזה. פסוק ב', ויען שכניה בן יחיאל מבני אלם ויאמר לעזרה, אנחנו מעלנו באלוהינו. ונושב, נשים נוחיות מעמי הארץ. ואתה, יש מקווה לישראל על זאת? אני חושב שהפסוק הזה הוא דו משמעי. יש מקווה, יש מצב לאיזה מקווה, לסדר את העניינים האלו, לגייר את כולם. בוא נפתח כאן איזה מקווה מהיר, נפתור את הבעיה. אה? דו משמעי. האם זה כמו שהרב אומר, זה רק מקווה? אם גם זה לא עוזר. כן. האם כולם מסתדרים מבחינת כל הדברים האחרים? זה רק מקווה. והפסוק הבא, לכן אלוהי פעמיים המילה ועתה, מה זה ועתה ועתה? כאילו בהתחלה הוא מציע לו, בוא נגייר אותם. אבל יש כאן שתיקה רועמת, ואז הוא מבין, ועתה נכרות ברית לאלוהינו, להוציא כל נשים, והנולד מהם בעצת אדוני, והחרדים, אולי גם פה החרדים ממלאים את התוצאות תפקיד, והחרדים במצוות אלוהינו וכתורה יעשה, קום כי עליך הדבר, ואנחנו עמך חזק ועשה. כלומר, הם מביאים איזושהי הסכמה למהלך דרמטי, של פירוק משפחות, עשרות, מאות משפחות יכולות להתפרק, אנחנו עדיין לא מבינים למה לא. למה לא להקים בתי דין שיגיירו אותם? בסדר, נעשה, תקלה, חמורה וזה וזה, אבל במיוחד עם הדברים כדבריים, שבסך הכל הם מתנהגות כיהודיות, אז למה לא לגייר אותם? תראו עוד, בואו נראה עוד קצת, אנחנו צריכים, יש לנו עוד כמה פרקים לראות. ויקום עזרא וישבע את שרי הכהנים הלוויים ואת כל ישראל לעשות כדבר הזה וישבהו. ויקום עזרא מלפני בית האלוהים, הולך אל הלשכה, עוד פעם הוא צום, מתאבל, מעבירים כל ביהודה להיקבץ לשלושה ימים, והנה כאן עזרא כבר עושה שימוש בסמכות שהוא קיבל, היכולת שלו לפגוע כלכלית, כל מי שלא מגיע יחרם כל רכושו, והוא ייבדל מקהל הגולה. כולם מגיעים אל עזרא בחודש כסלב, לשלושת ימים, חודש תשיעי, וישבו כל העם ברחוב בית האלוהים, מרעידים על הדבר ומהגשמים, רועדים, גם מפחד, כי באמת הולך להיות כאן משהו קשה ביותר, וגם מהגשם. ויקום עזרא הכהן ואומר אליהם אתם מעלתם ותושיבו נשים נוכריות להוסיף על אשמת ישראל ואתה תנו תודה לאדוני אלוהי ישראל. מאיפה זה? תנו תודה, תן תודה, מאיפה הביטוי הזה? אתה שומע? מי נתן תודה על מה על שהוא עשה? אחן, בדיוק, זה משם, זה ביטוי יחידי במקרא לפי הרק פה ושם. תן תודה להשם אלוהי ישראל ושים כבוד, אומר יהושע לאחן, שמעל בחרם. אז גם הוא לוקח כאילו את הגזירה שלו של המעילה. מעלתם בהשם יתברך, התחתנתם עם נשים גויות, תנו תודה, תודו, ועשו רצונו, ויבדלו מעמי הארץ ומן הנשים הנוכריות. ויענו כל קהל ואמרו כל גדול, כן, כי דבריך עלינו לעשות, אבל פה מתחיל אבל גדול. עם רב, כלומר, זו תופעה רחבה. והעת גשמים. מה תגיד לנו עכשיו להוציא את האנשים ואת הילדים החוצה? זה כמו גירוש, כמו גירוש ישמעאל, שאנחנו נקרא עליו בראש השנה. מה זאת אומרת? למדתי? הוא קורא להם להמון עם, לכיכר שהוא מתחיל ממרום ויורד גשם, וכולם מורדים מכל. הוא בסדר, הבנו, בואו נפסיק עכשיו, אתה תדבר על זה בזמנות אחרת. לא, אני חושב שזה... הוא רוצה... לא, הוא לא רוצה, הוא רוצה שיתחילו עכשיו. עכשיו להתחיל, ואומרים לו, תקשיב, זה עובד ככה.
העם רע, בעד גשמים, אין כוח לעמוד בחוץ, המלאכה לא ליום אחד ולא לשניים, כי הרבינו לשער הדבר הזה. פה צריך להקים בתי דינים, פה צריך להקים מערכת שלמה, זה לא עובד ככה. יעמדו נסרנו לכל הקהל וכל אשר בערנו, הושיב נשים נוכריות יבוא לעיתים מזומנים, ועמהם זקני עיר ועיר ושופטיה, עד להשיב חרון אף אלוהינו ממנו על הדבר הזה. כאילו אנחנו צריכים לפתוח כאן איזה מהלך, וממנים פה את האחראים, עושים כאן אחראים, ובעצם בפסוק תזיין, וישבו ביום אחד לחודש העשירי לדריווש הדבר, ויחלו בכל אנשים ההושיבו נשים נוכריות עד יום אחד לחודש הראשון. כלומר, מהחודש העשירי, מאלף בטבת, עד אלף בניסן, הם רק העמידו את המנגנון. מתי התהליך הזה יסתיים? התהליך הזה מסתיים, מה שהוא אומרים כאן, בתי דין וכל זה, ושיבואו לעיתים מזומנים, זקני עיר ועיר, כי אולי יש כן כאלה, אולי שכן יתגיירו באמת, וכן יכולות וכו'. הוא קורא להם לגרש, הם אומרים בוא נגייר? לא, הם אומרים לו אנחנו, לא, הם הציעו בהתחלה בוא נגייר, אמר להם לא, אתם צריכים לגרש. בסדר, אנחנו נגרש, אבל זה לא ליום אחד. צריכים למצוא פתרון, יש כאן ילדים. לאן שולחים אותם? מה זה? אולי יש כאן כן כאלה שהתגיירו באמת. אולי יש כאלה שמוכנות עכשיו להתגייר באמת. צריך להקים בדין, זה לא חותך, הם מציעים כאן תהליך יותר ארוך, רק להקים את התשתית לוקח להם. לוקח להם שלושה חודשים, והתהליך מסתיים בתשרי של השנה אחר כך, ביום כף דלת בתשרי, וזה כבר מופיע לא כאן, אלא בפרק ת' בספר נחמיה. ויום 24 לחודש הזה נאספו בני ישראל בצום ובסקים ואדמה עליהם. אנחנו נגיע לפרק הזה ממש בצורה מסודרת, אבל זה אחרי סוכות מאוד שמח שהיה. הם באים בצום ויבדלו זרע ישראל מכל בני נחר ויעמדו ויתוודו על חטאותיהם ועוונות אבותיהם. מתוודים ונבדלים מכל עמי נחר. היה מעמד היבדלות מעמי נחר בסיום חג הסוכות. מתאים מאוד אחד הסוכות, שהוא כאילו בסוף סוכות, קורטים ברית עם השם מתברך, ונבדלים מהמאה נחר. עדיין לא ענינו לשאלה, למה לא לגייר? מה? פרק ת' פרק ת' פסוק א' ב' ג' לא הבנתי. מה, בנחמיה? כן. לא, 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 אני, ביחלו בכל, הכוונה היא, הם סיימו להקים את המנגנון, אבל כל התהליך של הגירוש והמעמד של הסיום היה אז, בחודש השביעי. טוב, כדי להבין את זה, אנחנו צריכים ללמוד שני פרקים בספר מלאכי. בסדר? מלאכי הוא עזרא, ככה חזם מלמדים אותנו. כן. לא מכיר, לקחת? מלאכי הוא עזרא, יש דעה כזאת, יש דעה שהוא נביא עצמי, ויש דעה שמלאכי הוא עזרא. ואז יש לנו כאן איזה מין פרספקטיבה נבואית אחרת לגמרי לסיפור שלנו כאן לפנינו. טוב, אז אנחנו צריכים לראות את פרק א' ופרק ב' בספר מלאכי. בגדול, בפרק א', הנביא מתלונן כלפי עם ישראל, שלמרות ש... הקדוש ברוך הוא אוהב אותם, ויש כאן תקופת אהבה של השם יתברך אל עם ישראל, עם ישראל מחזיר לו רעה תחת טובה לקדוש ברוך הוא, ומקריב לפניו, מלאכי פרק א', מקריב לפניו קורבנות פסולים, עיוורים, פסחים וכו' וכו'. בואו נקרא כמה פסוקים. עשה דבר אדוני אל ישראל ביד מלאכי, אהבתי אתכם אמר אדוני, ואמרתם במה אהבתנו, הלא אך יסב ליעקב לאום אדוני, ואהב את יעקב, זה התשובה, אני אוהב אתכם. ואת עשיו שנאתי וכו' וכו'. פסוק ו', בן יכבד אב ועבד אדוניו, אם אב אני איה כבודי, ואם אדונים אני איה מוראי. אמר אדוני צבאות, לכם הכהנים בוזי שמי. מצאתם? בתנ"ך בויר זה בטח מסתתר שם איפשהו באמצע. תגיד את המספר עמוד, יאללה, איפה? איך? תף צדיק א'. תף צדיק א'. כן? קיצור, הפנייה ישירה אל הכהנים. אתם הכהנים מבזים אותי. ואמרתם, במי בזינו את שמך? מה אתה רוצה? כל בסדר, אנחנו עובדים, מקריבים קורבן. מגישים על מזבחי לחם מגואל. ואמרתם, במגי אלנוחה. באמורכם, שולחן אדוני נבזהו. זה הכל משל.
לא שהם באמת מגישים לחם מגואל, אנחנו לא רואים רושם כזה בעזרה, אבל הגשת לחם פנים לפני השם יתברך, מעת הכהן, כשהכהן עשוי לגויה בבית, הופכת את הלחם למגואל. וכי תגישון עיוור לזבוח אין רע, וכי תגישו פיסח וחולה אין רע, קריבונה לפחתך, ירצך, יישא פניך, אמר אדם הצבאות. ושוב כאן הנביא הולך ומונה את זה שהם בעצם מקריבים קורבנות שהם לא רצויים. פסוק י' א', כי ממזרח שמש ועד מבואו, גדול שמי בגויים, בכל מקום מוכתר מוגש לי שמי, מנחת תאורה, גדול שמי בגויים, אני לא צריך, אתם לא מוסיפים לי כבוד בקורבנות האלו, אני צריך את הקדושה, ואתם מחללים אותו באמרכם, שולחן אדוני מגואל וניבו נבזה ואוכלו. וכולי וכולי, ממשיך כאן הנביא, והכל נבואות שפונות אל הכהנים, דווקא לכהנים, שוב פעם, מיד הסגנים והשרים, במעל ראשונה, והבן של יהושע הכהן הגדול, הוא נשוי לגויה. פרק ב', ואתה עליכם המצווה הזאת, הכהנים, אם לא תשמעו, אם לא תשימו על לב, מחזיר אותנו לחגי, שימו לבבכם, לתת כבוד לשמי, אמר אדוני הצבאות, ואז עוד פעם תבוא המהרה, והראותי את ברכותיכם וכולי. פסוק ד', הקדוש ברוך הוא מבקש לכרות מחדש את הברית עם הלוי, בריתי הייתה איתו, החיים והשלום, תורת אמת הייתה בפיו, והאהבה לא נמצא בשפתיו, בשלום ומישור הלך איתי ורבים ישיב מאבון, כי שפתי כהן ישמרו דעת ותורה יבקשו מפיו, כי מלאך אדוני הצבאות הוא יכול להיות שכאן מלאכי מכוון לעצמו, כלומר לעזרה. אני הגעתי, אני הכהן, אתם צריכים לבקש תורה מפי. עד עכשיו הייתה כאן עלייה בלי תורה, לא ידעתם תורה. עכשיו מגיע עזרה, הוא מלאכי, יש תורה, תשמע בקולו. ואתם סרתם מן הדרך, כאן הפסוקים שאנחנו חותרים אליהם, הכשלתם רבים בתורה, שיחתם ברית הלוי, אמר אדוני הצבאות. לכן גם אני נתתי אתכם נבזים ושפלים לכל העם, כפי אשר אינכם שומרים את דרכי ונושאים פנים בתורה. או. מה? מה הטענה? הלא אב אחד לכולנו. הלא אב אחד ברענו. מדוע נבגד איש באחיו לחלל ברית אבותינו? הלא אב אחד לכולנו. זו הטענה שנאמרה בשיטים. מין טענה כזאת היא מצדיקת התבוללות. עכשיו ראיתי מישהו עכשיו, מי כתב את זה? חגי בן ארצי, ראיתי שהוא כתב, לא לקבל שטר של 50 שקל החדש, של צ'רניחובסקי. למה? על השטר, קודם כל צריך היום, אני בכלל יש לי תימה על השטר הזה, כלומר על הבחירה לעשות זה, כי הרי צריך להסביר לאנשים בכלל מי זה צ'רניחובסקי. לפני שמתנגדים אליו, קודם כל ידעו מי הוא בכלל. טוב. זה דומה, כן. כל פנים, הוא מתאר שם את ה... הוא כתב שירים יפים מאוד, אין ספק וכל זה, אבל הוא מתאר שם, היה נשוי לגויה, נוצרית, פרובוסלבית, וסרב לגייר אותה וכו' וכו'. הדבר הזה מעודד התבוללות, כן? אז הטענה, אתה לא אב אחד לכולנו אב. הוא מביא שם ציטוט של צ'רניחובסקי, אומר, אדם הוא אדם הוא אדם, לא משנה מוצאו, נוצרי, יהודי, השיר הידוע, כן, שחקי, שחקי על החלומות, זו אני יכול לשחק, שחקי, כי באדם אמין, יודני מאמין בך, לא מאמין באלוהים, מאמין באדם. אדם הוא אדם הוא אדם הוא אדם וכו' וכו'. טוב, אומרים שלכסף אין ריח, אז אולי זה תחת הקריטריון הזה. הלא אב אחד לכולנו, אב אחד לכולנו זו טענת התבוללות. אב אחד לכולנו, ואהבה מנצחת את הכל, יהודים וערבים, כולנו ביחד וכל זה. מה? זה לא היה גם הטענה שלכם? זה... שם זה טענה יותר כלכלית, אנחנו... זה ארץ אחד. אב אחד לכולנו, זה המדרש מביא את זה. המדרש מביא את זה כטענתם של בנות השיטים כלפי בני ישראל, ולא אב אחד לכולנו. מדוע אנחנו אוהבים אתכם ואתם שונאים אותנו ולא אב אחד לנו? יש גם בגמרא במסכת מעילה נראה לי שהעם ישראל טוענים את הטענה הזאת כלפי רומי. הם עושים הפגנה ואומרים איש המים ולא בני אב אחד אנחנו, מדוע אתם מתעללים בנו? ואז המלכות מבטלת את הגזרה. אבל כאן זו טענה שמעריכה התבוללות. בגדה יהודה ונעשתה ותועבה נעשתה בישראל ובירושלים, כי חילל יהודה קודש אדוני אשר אהב ובעל בת אל נחר. בוללות. התוצאה, יחרט אדוני לאיש אשר יעשה נער ועונה מאוהלי יעקב ומגיש מנחה לאדוני צבאות. הכהונה תיקרת. אבל עדיין לא הכל. וזאת שני תעשו, כסות דמעה את מזבח אדוני, בכי וענקה מעין עוד פנות אל המנחה ולקחת רצון מידכם. כלומר, אומר הנביא, מזבח השם, זה המזבח החיצון, הוא מלא דמעה, הוא בוכה. למה הוא בוכה? המזבח. ועל מה? ואמרתם על מה המזבח? על כי אדוני יעיד בינך
ובין אשת נעוריך, אשר אתה בגדת בה, והיא חברתך ואשת בריתך. תוארת פה, זה מין סיטואציה מאוד מעניינת, של בכי מסביב למזבח, כתוצאה מבגידה של אדם באשת נעוריו, ויש פה גם איזה גויה ברקע. את מה שסתם הכתוב, פירש המדרש. אומר המדרש, רבי יחא בשם רבי חנינא בר פפא אמר, בכל ספר מלאכי כתוב השם צבאות, וכאן כתוב אלוהי ישראל, שנאמר, כי שנא אשר שילח, נכון? ואלוהי ישראל. כביכול, לא יחול שמו אלא על ישראל בלבד. אלוהי ישראל ולא אלוהי ההתבוללות. אמר רבי חגי, בשעה שעלו ישראל מן הגולה, כשעשו את העלייה הגדולה הזאת, נתפחמו פני אנשים מן השמש. נשות, אנשים של העולים, הדרך, הלכו בדרך, חז"ל מלמדים שאחת מהדברים שממעטים את היופי, מכחישים את היופי וממעטים את הצורה, זה הדרך. אז אלה מסכנות, הלכו עם הבעלים שלהם, עלו לרגל, ובסוף המסע הארוך הזה הם נראו כמו שהם נראו. והניחו אותם, והלכו ונשאו להם נשים המוניות. אפילו יכול שלא גירשו אותם. לא גירשו אותם, גירו אותם. העבירו אותם למה שנקרא עמדה אחורית. לקחו להם איזו אישה יפה, מקומית. לימדו אותם מה צריך לעשות, תפרשי חלה, תעשי ככה, וכל הדברים האלה. והיו אותם נשים יהודיות מקיפות את המזבח ובוכות. הוא שמלאכי אומר, ואז הם היו בוכות, והדמעות שלהם היו מתגלגלות על המזבח, נעשו מנחושת, והיה נראה כאילו המזבח בוכה. מכאן הממרה של חז"ל, כולה מגרש את אשתו, מזבח מוריד עליו דמעות. זה מכאן. הוא שמלאכי אומר, וזאת שני תעשו, שנייה על השיטים. זה כמו השיטים. כסות דמעה את מזבח השם בכי והנקה. אמר הקדוש ברוך הוא, מן קביל מהם בכי והנקה? מי ישמע את הבכי ואת ההנקה שלהם? מי שגזלת וחמסת ונטלת יופיה ממנה, אתה כאילו גזלת אותה, לקחת אותה איתך לדרך, ונתן כל היופי שלה הלך, אתה משלחה, אתה משלח אותה, את מה? לכן הפתרון של לגייר אותם הוא לא אפשרי. כי עזבו רגע את הסוגיה הדתית, מה עם הסוגיה החברתית פה? מה עם הבגידה באשת נעורים? מה עם הראות הבסיסית ביותר? איך אתה יכול לכרות ברית עם השם יתברך, שאת הברית הבסיסית ביותר של איש ואשתו אתה מפר אותה? זה המשנה הראשונה מסכת יומא. נכון? הכהן הגדול, מה עושים? הוא לא יכול להיות רווק, הוא לא יכול להיות אלמן, הוא לא יכול להיות גרוש. הוא צריך להיות נשוי. ומכינים לו עוד אישה אחרת שהיא שם תמות אשתו. הוא יכפר בעדו ועד ביתו ועד כל קהל ישראל. מה? ביתו זו אשתו. מדוד המלך למדנו את זה. שאול מת. עולה מפיבושת למלוך וכל זה. כל המלכות עומדת בעצם על מי? על אבנר בן נר. אבנר בן נר זה עוצמה אדירה. בשלב מסוים אבנר בן נר מבין שחבל על הזמן. דוד הוא המלך, שולח מכתב אל דוד, קורתה בריתי איתך. והנני אליך להסב אליך את כל ישראל. זאת הצעה שאי אפשר סרב לה. אבנר בן נר, האיש עם העוצמה אולי החזקה ביותר בעם ישראל, מציע לדוד להצטרף אליו. מה דוד אומר לו? אין שום בעיה. יש לי רק תנאי אחד. והוא אומר את התנאי הזה בצורה בוטה. לא תראה פניי, אין לך מה לבוא אליי בכלל, כי אם אביאך את מיכל בת שאול אשתי. אז מישהו לומד תנ"ך בקטנות, מה אומר? דוד המלך מעניין אותו הרומנטיקה. הוא לא מבין את גודל השעה. ומי שמבין, מעמיק, מבין שדוד המלך אומר, אני לא יכול להיות מנהיג ולדבר גבוהה גבוהה, כשאת הברית הבסיסית ביותר שלי עם אשתי, אני מפר. אז קודם כל, לתקן את הברית הזאת. אחרי זה נתחיל לטפס גבוה. אומרים שאדם יכול לעבוד על כל העולם, חוץ מעל אשתו ועל הקדוש ברוך הוא. אם שאתה עליה, אתה לא יכול לעבוד. על כולם אתה יכול להתחפש וכל זה. אז זה מה שקורה כאן. זה גם סוגיה דתית, אבל הסוגיה החברתית היא הרבה יותר חמורה מהסוגיה הדתית. סוגיה חברתית של המון אנשים שזרקו את זה, ואני חייב לומר לכם, אני מתעלם כרגע מההקשרים החדשותיים לאחרונה, אבל יש... כל פעם כואב לי מוסרית לשמוע על אנשים שנשואים 20 שנה, 30 שנה,
ואז פתאום הם גילו איזה חברה מ, לא יודע מה, מגיל 18, מגרשים את האישה שלהם, זאת שהייתה איתם, בגלל אנשי ציבור, אנשי צבא, הייתה להם אישה שחיכתה להם כשהם היו בכל מיני פעולות, ונשאה את העול של 30 שנה, ואז שמגיעים השנים הטובות, שאפשר ככה קצת ליהנות מהחיים ולמהנכדים וכל זה, פתאום הוא נזכר, כבוד האדון, שהוא פתאום לא כל כך אוהב את אשתו. אחרי שהייתה מסורה לו 30 שנה וכו' וכו'. יש לא מעט מקרים כאלו, כן? טוב, לא נכנס כאן לדון ברמה אישית, אבל יש כאן איזה מין הפרת ברית. הפרת ברית בסיסית. אין אפשרות לגייר אותם, כי הצלק צריך לעשות. הם צריכים לחזור לאנשים שלהם המקוריות, שהלכו איתם, עשו את הנפש. מאוד חוכמה, אחרי שאדם לוקח אישה, והיא עולת לו ילדים, 6 ילדים, 7 ילדים, וגם הלידה מכחישה את הצורה בזה. עכשיו, פתאום בגיל 45, הוא נזכר שאשתו לא כך יפה. והיא לא בדיוק מטופחת, וזה הוא לוקח את זה בחורה צעירה, בת 25, עכשיו כל הכבוד, חיות כפיים שערות. חוכמה גדולה, כן. הפרת ברית. מה? אז מה, מה... קודם כל, לא תמיד הייתה יותר מאישה אחת, אתה ישר ממהר זה. התורה, כבר התורה אומרת, אחת אהובה ואחת צנועה. זה לא דבר כזה פשוט, יותר מאישה אחת. זה תמיד מסובך, ובכל מקרה, כאן אם הייתה עוד אישה, זה היה... זה היה באיזושהי צורה. זה לא היה לזרוק, קודם כל ככה. אם זה היה ככה, אז גם זה היה מושחת. לקחת, לזרוק מישהי ולקחת מישהי אחרת שהיא עוד גויה. איזה מין דבר זה? מה? כן, הם זרקו, או גירשו אותם, יש דעה שגירשו, יש דעה שפשוט הזניחו אותם. והם היו בזכרות, מזכרות בעוד ובחות. והקדוש ברוך הוא שומע את הדמעות שלהם. של הדבר הזה. רבותיי, הרשו נא לי לומר דבר אחד לפניכם. יש במסכת סוכה, נקרא יום חיבוט ערבה, נכון? ערבה... כן, ערבה בוכייה. מה היה המנהג של הערבה במקדש? אנחנו היום עושים רק חובטים את הערבה. מה היה המנהג של הערבה במקדש? היו מביאים ערבות גבוהות ממוצא. מה הגובה שלהם? המשנה אומרת, מה? המשנה מדברת על בין 20 אמה או 10 אמה, לא זוכר. 10 מטר נדמה לי הערבות, גבוהות מאוד. היו זוקפים אותם בצידי המזבח, אז היו מקיפים את המזבח, ואומרים, אבותינו, אנחנו אנו ליה ואיננו ליה. והגמרא אומרת שהמנהג הזה של זקיפת הערבות והסיבוב הוא תקנת נביאים. איזה נביאים? שואלת הגמרא, חגי, זכריה ומלאכי. הנביאים שלנו. מה ראו הנביאים האלה לתקן את התקנה הזאת? אז כמו שכאן הזכיר מוטי, תנסו לדמיין מזבח עם 4 בדי ערבה ענקיים עליו. איך זה נראה? כן. זה נראה כמו אישה בוכה על המזבח. כי הערבה היא ככה נופלת. יש זן של הערבה שנקרא ערבה בוכייה. יש זן כזה. היא לא קשרה, כן, אבל יש זן כזה. אבל כאן לוקחים את הגובה הזה, וזה נראה כאילו נשים בוכות על המזבח, וגם המושג ערבה, לקחת משהו כאילו שאין בו כלום. את הזכר לאותו מעמד נורא של אותן נשים ערבות חבוטות, ערבות שאין בהן כלום, שהם בחו כי עזבו אותם, לקחו חגי זכריה ומלאכי וקבעו אותו כמנהג. של יום של שמחה. וזו גם הסיבה, דרך אגב, כדי את זה גם כן לזכור. כולם מכירים את הגמרא בסוכת דף נ"א, שאומרת שהיו עושים הפרדה בין גברים לנשים בבית המקדש. נכון, עשו תיקון גדול, והפרידו. אז תמיד מביאים את זה כמקור להפרדה בשמחות וכל זה. אבל אחר המחילה, הרי, מה זאת אומרת, למה מהתחלה לא עשו את זה? מה הייתה התקנה המקורית? התקנה המקורית הייתה שאנשים היו בפנים, והגברים רקדו סביבם. ואז ראו שבאו לידי קלות ראש, אז התחילו להפריד. אבל מעיקר, למה התקנה הזאת? תשובה, הם עשו שם כל מיני תקנות כדי להחזיר אתכן הנשים בעיני בעליהן. וכל עוד שמרו על מדרגה גבוהה ועל טהרה, אז זו הייתה התקנה. אבל כשהתחילו, כנראה התרחקו מהתקנה המקורית והתחילו כל מיני דברים, אז הרחיקו. אבל התקנה המקורית עצמה הייתה מה? איך, אולי יש כאן מסכת סוכה? סוכה, בטוח יש פה. כן. למטה, הטס למטה, הגדול.
את המסוכה. הנה, הנה, עברת את זה, לא? ביצה תענית... לא, לא, אבל שם, ביצה תענית, מגילה, מועד קטן, מה זה האחרון? מתחת לטלוויזיה, אחד מישראל צריך להעלות השכינה מהגלות, ואפילו אנשים פשוטים לגמרי והמון עם. טוב, חפשים מסכת סוכה. עושים שכונה קצת. כן, אחרי זה תחתוך את זה בעריכה. אבל בסדר, אחרי זה אני... כל פנים זה... זה ה... אם אפשר לא לעמוד מול המצלמה, כי זה נראה כאילו סיימת. לא, לא סיימנו, חלילה. התלמיד שעבד שם. התלמיד, אני אמסור אותו אחרי זה. אני אמסור אותו אחרי זה להנהלה. אז... נתת? ברוך תהיה. הנה, וואי, רגע, שאלה אם זה קיאתי, אם זה זה, יש פה את ה... בסדר, בוא נראה כפה. אז המשנה כאן עוסקת בשמיכת בית השואבה, נכון? ועשו תיקון גדול, כן? מה היה המשנה? זה, ותיקון גדול עשו שם. אז אומרת הגמרא, מה היה תיקון גדול? אמר רבי אלעזר, כאותה ששנינו, חלקה הייתה הזרה בראשונה, והקפו הגזוזדרה, והתקינו שיהיו נשים יושבות מלמעלה ואנשים מלמטה. זו הייתה התקנה. מעניין. אבל מה היה בהתחלה? תנו רבנן, בראשונה היו נשים מבפנים ואנשים מבחוץ. למה? למה אנשים? אתם יכולים לעלות אצלכם בית כנסת שאנשים בעזרת גברים והגברים בעזרת נשים. איזה מין דבר זה? כן? וזה הייתה התקנה. על מה ישבה התקנה? חגי, זכריה ומלאכי תקנו תקנות להחזיר את כבודם של אנשים שעזבו אותם. הם יהיו במרכז. הם יהיו בלב השמחה והגברים ירקדו סביבם. ואז באו לידי קלות ראש. אז עדיין לא ויתרו על זה כל כך מהר. לכאורה, אם היה בימינו, בי נשים, מהדרין וכל זה. לא. עדיין התקינו שיהיו נשים יושבות מבחוץ ואנשים מבפנים. עדיין השאירו אותם באותה מדרגה. עדיין, באים לידי קלות ראש, התקינו שיהיו נשים יושבות מלמעלה ואנשים מלמטה. טוב, אז העלו אותם לעזרת נשים. אבל התקנה היסודית הייתה שאנשים היו במרכז. למה? מה, אין פה בעיה של צניעות? יש כאן בעיה של צניעות. יכולה להיות, אבל הייתה כאן בעיה הרבה יותר חמורה. שהן היו זנוחות, זרקו אותן. ולכן עזרה ובית דינו לא מסכימים לגייר, ואין מקווה להשם על זאת. צריך לגרש אותם, וגם את האלים הגויים שלהם לגרש. ושאדם יחזור חזרה לאשת נעוריו, ויפסיק, כמו שאומר כאן הנביא, תודה רבה על הגמרא, כמו שאומר הנביא, כן? בואו נקרא את הפסוקים האלה עוד פעם. וזאת שנית עשו כסות דמעה, את מזבח אדוני בכי בהנקה מעין עוד פנות אל המנחה ולקחת רצון מידכם וכל הקורבנות שאתם מקריבים, כל עוד המצב הזה קיים, הם קורבנות תועבה. הקדוש ברוך הוא לא רוצה אותם. את זאת דרש רבי עקיבא, המשנה במסכת יומא. עבירות שבין אדם לחברו, אין יום הכיפורים מכפר עד שירצה את חברו, לכאורה, פשוט, ברור, מה חשבנו שיום הכיפורים ירצה? אם אני העלבתי את חבר שלי ולא ביקשתי ממנו סליחה, אז למה שיום הכיפורים מכפר? אלא מה אומר רבי עקיבא? עבירות שבין אדם לחברו, אין יום הכיפורים מכפר עד שירצה את חברו, גם על עבירות שבין אדם למקום. הקדוש ברוך אומר, אני מתנה את המחילה שלי לך בזה שתפס את חברך. אז אם אדם, הוא, יש לו קפידה עליו מאשתו, אז יום הכיפורים לא מכפר לו על שום דבר. אדם יש לו קפידה, הוא זרק את אשתו, והוא מגיע, מגיע, ז'נגלר, להקריב קורבנות, כהן, לבוש בגדי לבן, מתפלל, כוונות, ואשתו זרוקה, בוכה ליד המזבח, והוא בסוגס שלו הרוחניות. אומר הקדוש ברוך הוא, כל הקורבנות האלה הם תועבה, עיוור, פיסח, גידם, כל הקורבנות האלה. לא מקבל אותם ידכם. ואמרתם על מה? מה עשינו? אנחנו צדיקים, מה קרה? על כי העיד אדוני בינך ובין אשת נעוריך, אשר אתה בגדת בה, והיא חברתך ואשת בריתך. איתה קראת את הברית. היא הלכה אחריך בישו במים, ילדה לך ילדים, עלתה במשקל בגללך, יופיה כחש בגללך. ועכשיו פתאום אתה רוצה לקחת לך איזה אינגלה פה בת 25, איזה המונית. כן, אני יודע שאומרים לא ידעים, בסדר. אה? הרבה מאוד. ראית? ראינו פסוקים. ראינו. זה מה שאומר המדרש. ולכן, זה מעמד קשה מאוד. אנחנו נראה שזה לא היה להם קל. זה לא היה להם קל. הם גירשו, ועוד פעם חזרו ונסעו, ועוד פעם גירשו. זה לא היה
מהלך של מכה אחת, אבל זה מסביר לנו... זה מהלך שהוא לא צלח במלואו, אפשר להגיד. יש כאלה שאומרים, אני נקטתי בעמדה אחת, בפרשנות אחת, שבעצם זה רצף אחד, שהתחיל בחודש העשירי, הקימו אותה בתי דינים, והמעמד היה בחודש השביעי. אבל יש פרשנים שאומרים שזה פעמיים. כלומר, הם עשו אותו בחודש העשירי והחזירו אותם, אז אתה צריך עוד פעם בחודש השביעי. כן, יש כאלה ש... היה מעמד שזה יותר דברים עם אנשים היתרות והסכימות. כן. ופרישה מהאנשים הנוכריות. לא, אני רוצה, לא, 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 יש, לפי הפירוש שלא אמרתי, אז בחודש העשירי, סליחה, בחודש ניסן, אני טוען שזה היה מהלך שלם, שהקמת בתי דינים, ואי אפשר לעשות את זה בבת אחת, ובחודש בשביעים עשו את זה בבת אחת. ואז זה הבן? ואז, לא, אנחנו נראה אחרי זה בנחמיה, שהוא עוד פעם מתלונן על זה. שהיה, הייתה זליגה, נקרא לזה, הייתה זליגה חזרה, כי זה קשה, אשתו, היא מכיר אותה, הילד וכל זה, לא דבר פשוט, כמו... קצת מזכיר את הסיפורים של חצרוני על כל אנשים שאתה מציל אותם מהכפרים הערבים, בסוף הם חוזרות לשם. מה? שאלה טובה. או שהפכו אותם לחוטבי עצים לשואבי מים, אולי גיירו אותם גיור קטן, הרבה מאוד דברים. אבל לגבי הזוגיות, כאן עזרה לא ויתר, וזה מסביר גם את תלישת השערות של עזרה, פתאום הוא מבין לאיזה בור הוא נכנס, איזה עוולה נעשית, ככה באופן הזה, לא נזכה לגאולה, אין מצב. כשבתוך המשפחה עצמה יש כזה עוול נעשה זועק לשמיים. אין אף אחד, הקב"ה לא שומע לקורבנות, ולכן בתור נביא הוא מתאר להם איך... פה בארץ הכל נראה בסדר, קורבנות, הכל פיקס, מזבח, הכל עולה, עמוד הענן, עשן ישר, כמו חצב. הוא אומר להם, בואו, תרשו לי להראות לכם איך זה נראה בשמיים. זה נראה שהקרבתם פיסח, עיוור, חרום, שרוע, קלות, כל המומים אצלכם. הכהנים והלווים. וזאת המהפכה שהוא מנסה לעשות, וזה יסוד התקנה של הערבה, ערבה בוכיה. אחי ורעי, שתהיה לכם שנה טובה. תכתבו ותחתמו בספרם של צדיקים גמורים, לאלתר, לחיים טובים ושלום. אנחנו בכל ישראל נזכה ללמוד וללמד לשמור ולעשות מתוך קודש הקודשים של ספר התנ"ך. אמן ואמן.